נשמע לכם לעבור לגור 100 מטרים במזבלה? זה האיום שתחתיו חיים כעת 2,300 אנשים. בימים אלה בוחן המינהל אזרחי את האפשרות לפנות אלפי בדואים שחיים באזור ההתנחלות מעלה אדומים ולהעביר אותם לשטח שנמצא ממש כאן, בצמוד למזבלת אבודיס. רובם המכריע של הבדואים חיו בנגב, ואולצו לעזוב את בתיהם שם זמן קצר לאחר קום המדינה. המדינה לא מכירה ביישובים שהקימו מאז, לא מחברת אותם לתשתיות, ומונעת מהם גישה לשירותים בסיסיים כמו חינוך ובריאות. אל-חאן אל-אחמר מהוא פי כל מנטגה אלה אסם. يعني انا المنطقه اللي انا ساكن فيها فوق اسمها المهتوش اللي منا وتحت اللي فيها الهدد هذه مكب السمن كف الطبيعه والهدوء اللي فيه شويه ودونا غد في عزبال عزبال ويمكن كمان كل بيت على جنب الثاني واحنا مش متعودين احنا البدو بالذات يعني ما نحب نكون على جنب بعض متراصين وشي زي كذا يعني كل واحد له استقلاليه في بيته גם בית הספר שבו מלמדת האישה, שנבנה על ידי התושבים בסיוע ארגון איטלקי, נמצא תחת איום הריסה. אנחנו 50 שנה עיישים פה. يعني وين نروح بعد 50 سنه؟ لازم يطلع لنا حقوق في 50 سنه، لازم يبنوا لنا بيت هان، مش لازم يشيلونا. يعني مستكثرين علينا خشب وزينكم. لا بنين بطون ولا بنين حجر ولا بنين إشي لما بنوا المستعمرة إحنا كنا موجودين هون كنا أطفال هلقيت سرنا اختيارية يعني يعني أولادنا اللي خلفناهم جوزناهم بنوا مستعمرتهم بعد إحنا ما سكرنا هان هلقيت صار الحق لهم وإحنا ما لناش حق إحنا لازم لنا حق زيهم زي ما هم بدهم يسكنوا وإحنا بدنا نسكن ما طلعونا عزبالة ودخنة وبيئة متلوثة ويمرض الأولاد وكل يوم على المستشفيات هذا ما يطلع لهم אבל הפינוי הקרב של התושבים הוא לא סתם מהלך שרירותי. מחצית מהם חיים מצפון למעלה אדומים, על קרקעות שהממשלה מייעדת להרחבה מסיבית של ההתנחלות. השטח מוכר בשם E1, ולבנייה בו תהיה השלכה אסטרטגית. היא תוותר את הגדה המערבית לשני חלקים שאין ביניהם רצף טריטוריאלי, ותנתק את מזרח ירושלים משאר חלקי הגדה. הכוונה להעביר את כל הבדואים באזור לגור במזבלת אבודיס, מעלה חשש כי ישראל נחושה לבצע את התוכנית.